איזושהי אגבה. אז הפריחה, שהיא רק פעם בכמה שנים, אני לא זוכרת בכמה, היא מתחילה בעמוד התפרחת הזה, זה תפרחת, זה לא פרח. עמוד התפרחת מתחיל לפרוח מלמטה, לאט לאט מתקדם, והאחרים כבר גמרו לפרוח. עכשיו הם יפיצו את הזרעים, אני לא יודעת באיזה צורה. ותהיה אגבה חדשה. זה נראה כמו בת יענה. It's oil, so that's why they mean it also. Oh, more than the necessary. How? I know.